טוב, תכף נתארגן קצת, נשא קצת ונדבר קצת על ה... אני שלי, אני הבעלים של המייקרס, זה בית קפה, משתלה ומקום של סדנאות, שנמצא במה זה ארבע בתל אביב. העסק הוקם לפני 3 שנים. בואו נלך לראות את המייקרס, תקפוץ לשם, מה אתם אומרים? יאללה. טוב, אז המייקרס זה הדבר הכי נכון שקרה בדיוק באותה תקופה. הפסקתי לעבוד במשרד אדריכלות בדיוק. רציתי לנסות להבין איפה אני, מה נכון לי, איזה חיים אני רוצה. אני מרגישה שהמייקרס ממש מביא את כל היכולות שלי, גם מבחינת העיצוב וגם מבחינת הקהילתיות והגישה לאדם והשירותיות. מרסל! שלום! הרבה עזרה מאנשים סביבי ובנות המדהימות שלקחתי לעבוד במייקרס שהן ממש כמו משפחה, נתנו לי את כל הביטחון, אז זה ממש תחושה משפחתית של נתינה ואהבה. זה בעצם מה שאנחנו פה בעולם הזה, לתת אהבת חינם. אז זה החלל שלנו, של המייקרס. אנחנו בית קפה, משתלה ומקום קהילתי לסדנאות, הופעות והרצאות. עכשיו אתם הולכים להכיר את הבן אדם הכי קרוב אליי בעסק. מה דאגו? הלו! ילד חמוד! קפה? קפה. יס, יאללה. זה אזור הבר שלנו. כאן אנחנו מכינות קפה. טל עכשיו הולכת להקציף את ההקצפה של חיה. הופה, יס. בעצם עיקר ההכנסות שלנו בעסק היו מהבית קפה. היה גם קצת את הסדנאות ואת ההופעות וגם את הצמחים, אבל כשהתחילה הקורונה הכל נסגר. אנשים נכנסו הביתה והבינו שאזור המחיה שלהם חייב להיות הרבה יותר חי ומלבב. התחלנו למכור באינסטגרם, פשוט צילמתי את הצמחים, העליתי לאינסטגרם ואנשים הזמינו בוואטסאפ. וזה פשוט עבד. בקיץ, לשמחתי הרבה, הייתה לי לפגוש את אוהד. אוהד חיפש מקום לעשות בו הופעות חיות של אמנים ישראלים. בעצם ליצור להם איזושהי פרנסה, איזושהי חיבור לקהל בצורה חדשה, דיגיטלית. לשמחתנו, זה ממש הצליח מעבר למשוער. יש עוד מלא אמנים ועוד מלא הופעות בקנה שרק מחכות לצאת. בגלל שיש פה מעל 300 צמחים במייקר, אנחנו צריכים לבדוק אותם אחד-אחד. ולכן כל צמח מקפל פה טיפול אישי ואהבה, כדי שתקבלו את הצמחים הכי יפים שיש. טוב, אז מטרות בעצם... לעסק עכשיו, בעידן פוסט-קורונה, זה א', ההופעות, שזה בעצם, אנחנו בעצם חוזרים לזה, אבל רק טובים יותר וחכמים יותר, אז אנחנו רוצים להחזיר את ההופעות ליום השלישי, וכן ליצור איזשהו מאגר של המוזיקאים והאמנים, ולהחזיר את כל הקהילה היוצרת הזאת לתחומי המייקרס. עוד יוזמה שהיינו רוצים לעשות זה בעצם חממה, להפוך לחממה מייצרת, זה בהחלט. אחד הדברים הכי משמעותיים שאני רוצה לעשות פה. טוב, אז הכרתם את המייקרס. תבואו, תשתו קפה, תקנו הציצה לדרך, דברו איתנו, תקשקשו איתנו, תיצרו איתנו, תבואו לסדנה או אפילו להופעה חיה. מה יותר כיף מזה? ביי!